שני הערים הם איך לייצר תווך תקשורת ברוחב פס גבוה שמתאים היום לדרישות של תקופתנו, מצלמות בהבחנה גבוהה, מערכות IoT שדורשות כיסוי רחב, רמת זמינות גבוהה מאוד, וכמובן מגבלת התקציב שהיא בעצם האתגר הגדול בפני הרשויות. אז קודם כל צריך להבין מה זה עיר חכמה. עיר חכמה זה עיר שמשתמשת בטכנולוגיות ICT, אבל גם בטכנולוגיות אחרות, כדי להתייעל ולהתנהל בצורה חכמה יותר, גם כדי לחסוך בעלויות ובמשאבים, בעיקר כדי לשפר את איכות החיים ואת ההתנהלות של העיר מול האזרחים שלה, לחסוך במשאבים כמו שאמרנו, ולשפר את איכות הסביבה שלה. שאימוץ טכנולוגיות חדשות כדי שיעזרו לממש את כל הרעיונות של עיר חכמה זה משהו שאי אפשר לעשות אותו בלי להתבסס על המידע שקיים ברשות היום. מטרופולינט מחזיקה היום עבור הרשות בצורה מובטחת מאוד ומנוהלת עם הרשאות ומידור את כל המידע העירוני תחת המערכות התפעוליות שלה. בין אם זה מידע על רווחה, מידע גיאוגרפי, מידע על חיובים וגבייה ומידע על ספקים, רכש, לוגיסטיקה, זאת אומרת, כל המידע הזה מנוהל בסופו של דבר. אני חושבת שהאתגר זה להביא גם את הפתרון ההוליסטי, הכולל, וגם לדעת לגרוע בנקודות הקטנות ובפרטים הקטנים, במערכות הקטנות, בתשתיות, בין אם זה בתשתיות, בין אם זה בסנסורים, בין אם זה בתקציבים שיש לכל. אוטומציה החדשה, חברה של ניסיון של כ-50 שנה בשלטון המוניציפלי, חברה שנותנת שירותים לרוב הרשויות בארץ, משלב התשתית לשלב התוכנה. אנחנו נותנים פתרון כולל לכל הרשויות בכל מה שצריך כדי להביא אותם לקדמת הטכנולוגיה.